שלום, שמי חיים ספטי, אני משורר, פרסמתי שלושה ספרי שירה בהוצאת כרמל. אני שמח להשתתף בפסטיבל דורי שירה הראשון בהפקת המשורר יאיר בן חיים. אני בעיקר משורר, פרסמתי בנוסף לספרי השירה שירים רבים מאוד בכתבי עת רבים במהלך השנים. פרסמתי גם סיפורים ומסות ומאמרים בכתבי עת, וכעת אני אקרא שיר שלי מתוך ספרי השלישי, אהבה הלבנה. סוסי הרוח בבניין על. סוסי הרוח בבניין על. בטון וברזל וזכוכית. שעתת סוסים במסדרונות. צהלות ובשלות. צניפות מתריסות בפתח דלתות כבדות. מתריסות על סף רהיטים חומים אחידים. מבעד לחלונות פיסות שמיים, והמבטים מופנים פנימה. גבים רכונים, ראשים נטויים אל שולחנות העבודה של דוחות ומסמכים. שעתת סוסי הרוח במסדרונות, ואין שומע. תודה.